בני בינה ימי שמונה. קרו שירו רננים. בחנוכה יש לנו כוח להקנות משלהבת הנרות יראת שמיים. עצם ההסתכלות וההתבוננות שאדם זוכה להתבונן בנרות חנוכה מועילה מאוד מאוד לקדושת האדם בכלל, אבל לקדושת העיניים בפרט. כמה שאדם זוכה להוסיף עוד ועוד בזה, זה רק מעורר את החיבה שלו לפני הקדוש ברוך הוא. מרבה הקדוש שם בני שכה, מאמר חודש כסלב טבת, מאמר בית עוד חטא. בשם רבנו אליעזר מגרום העזר מעל הרוקח, שקיבל מפעיליהו הנביא זכו לטוב. שבנרות חנוכה מירור גנוז. ואדם שמתבונן בנרות האלו, זוכה להגיע מעלות גדולות. כי הוא זוכה לתקן את פגם העיניים. אדם קלקל בכל מיני סרטים ומסכים ובעיות, וגם דברים שהם לא סרטים, גם דברים מכוערים. התבוננות הזאת בלהבות האלו ממיסה את הלב. לכן אשרי אדם שבדקות האלו של חנוכה, שמול הנרות הקדושים חצי שעה 40 דקות, שותח את ליבו לפניו והתברך שמו לעד בתפילות מעומק הלב, א' לתיקון הנפש לאורך ולרוחב, ב' על חינוך הילדים, לא משנה איפה הם באיזה מצב, את כל הכוח. תזכרו רבותיי, זה דור ההמשך שלנו. ודבר השלישי, אחרי שתי הדברים האלו, נזכה לכתר תורה. לכן מדליקים משך כל ימי החנוכה 36 נרות, בלי השמשים. ביום הראשון נר אחד, בכל אחד יש גם שמש, אבל ניקח עיקר המצווה, מהדרין למהדרין, נר אחד יום הראשון, ביום השני 2, השלישי 3, 4, 5, 6, 7, 8, נחבר את כולם, 36. למה? כנגד 36 שעות ששימש אור הגנוז בראשית הבריאה את אדם הראשון. שם 12 בערב שבת, 12 בליל שבת, 12 ביום שבת, כמו שביארו בירושלמי, ברכות חטא. בהסתכנות של האדם בנרות, ברכות הכוונה פרק חטא. ומכניס לתוך העיניים מאותו אור קדוש שמאיר בנרות. וכדי לרמוז על האור העצום שמאיר בנרות, אנחנו אומרים אחרי הדלקת נרות, הנרות הללו קודשים. ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. כלומר, הנרות הללו קודש קודשים, הם קדושים ביותר. כיוון שמאיר מתוכם האור הגנוז, ואסור להשתמש באור הקדוש הזה שום שימוש, רק להביט בו ולמשוך על עינינו קדושה נפלאה. אשר האדם שזוכה להדליק בזמן שצאת הכוכבים, אחינו האשכנזים והתימנים, והרבה מהמקובלים, מדליקים בשקיעה. אשר האדם שמבטל את העבודה, מבטל הכל בדקות של הדלקת נרות. מנהג של אבא הקדוש, עושים מנחה קצת מוקדם, 4:30 מדליקים בבית כנסת, 4:35 עושים כבר ערבית מוקדם, אחר כך קריאת שמע פעם נוספת, כבר בסביבות 4:55 רצים הביתה להדלקה. כמה שהיה תמיד טרוד בשיעורים זיכוי רבים, חנוכה היה מאחר הכל. נעשה שעה של עצירה מכל העולם. אשר האדם שלא נתקע בעבודה בשעה הזאת. גם בשעה הזאת היא שעה של את רצון. אומר רבה הקדוש, תשים לב תמיד זה בא לקראת סוף ספר בראשית. לפני תחילת התקופה הקדושה והנורא שנקראת תקופת השובבים. שזה סימן של שישה שבועות קדושים מאוד, שמועות וערה בו בשלח, יתרום משפטים, בשנה מעוברת שובבים תת, גם תרומה תצווה, שמה הסוד שלהם? לתקן ברית קודש. תקן כל הפגמים של העריות, של קדושה, כמו שאדם פגם. תזכרו, אנחנו כל פעם מזכירים את זה, כי בזה תלוי הכל. אדם שבדברים האלו קדוש ושמור, מה שלא יהיה בעולם,
לא ייגע בו אף פעם, חס ושלום, שום עוני ושום מחסור. אדם כזה בחיים לא ייגע בו חולי, חס ושלום. אם לא שהוא איזה צדיק גדול, שהוא מוכן לקחת עליו גזרה לכפר על הדור. אבל לא ייגע בו שום דבר. כי המזיקים לא יכולים להתקרב לאדם קדוש. אסוף זרוע קודשך והקרב קץ הישועה.